UAV ready. מי זה כחול? Gangway coming through. אני לא מקווה שזה יעבוד. מישהו עבד על מדיווקס בכלל כבר? עוד לא. פקטורי משהו כלום. אני עכשיו בונה פקטורי. גם אני, בסדר. בסדר. אתם מוכנים לצאת לתקיפה? כמה חיילים יש לכם? תורידו את החיילים שלכם לנקודת המפגש באמצע פה לידי. יש את האור, אתם רואים את האור הזה שרואים בו את הכל? איפה? לפה פה ליד איפה שהחיילים שלי. את כל החיילים תשלחו לפה. Outstanding. Additional supply depots required. רואי איפה החיילים שלך? בסדר גמור, מעולה. מעולה, מעולה, הם הגיעו יפה. כולנו ביחד, בבקשה, בהצלחה, שיהיה לנו. בואו נעשה פה תאורה יפה. הנה, יפה מאוד, מעולה, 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 הוא הולך לקטוש אותו. Our allies are being attacked. בואו, עד הסוף, עד הסוף פנימה, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. עד הסוף, בואו איתי חבריי, יקיריי. בבקשה, ותתחילו להשתולל עוד חיילים לאתר כמובן. Additional supply depots required. What's going on? הופה, הם בריאים. בסדר, באו, לא נורא, הנה, חסלו אותם. עוד אחד לטווח. אין לו מספיק כוחות. Not enough minerals. תמשיכו לחסל אותו את הכוחות, תמשיכו להביא לאיפה שאמרתי, בבקשה. במקום בהתחלה, יש נקודת רנדבו פוינט שהבאתי לכם בהתחלה. אה, לאור הזה. בדיוק. טוב, אני תכף צריך ללכת אליו, נראה לי תכף. אז למה אתה לא מדבר את זה לאיתן? אתה לא מת. אתה לא מת ולא כלום. היית מזיז את ה-SCV לאיתן. דן, לך תעזור לו עם החיילים. אני הולך. אני אטפל ב... אני אראה לי את העסק בתקיפה. שיבוא אליי, ממש מפריע לי. אני הולך לקרוע את הזרג בינתיים. Our allies' base is under attack. Base is under attack. Not enough energy. Not enough energy. Our allies are being attacked. Sure. We could use some help here. Base is under attack. Our allies' base is under attack. Our allies are being attacked. Base is under attack. Our SCVs are under attack. Our allies' base is under attack. אל תדאג, אנחנו כרגע כבר שתיים מתו להם. Our allies are being attacked. We could use some help here. SCV ready. Our allies' base is under attack. Our
למה, איפה הם? לא, הם גמורים, אין להם הרבה צ'אנסים פה. הם מתחבאים איפשהו, זה הכל, כאילו הם תכף מתחברים. אני בא, אני חי עם עוד כוחות. כנסו פנימה, הם משמדים, הם לא יודעים את זה. יאללה, בוא נמשיך במצוד. עכשיו רק צריך למצוא איפה מתחבאים. תמצא איפה מתחבאים, זה הכל, כאילו. יש אחד שיש לו עוד בסיס, כאילו, כנראה. תכף, שנייה, בוא נלך ככה. בוא נלך לפה, למי יש סקאנר? או איפה הם עוד מנסים לסרוק? בוא נראה איפה הם. אני לא יכול לפקד על הכוחות שלך או עם מישהו מה. שלי, שלי, אני שרחתי את הקונטרול. אתם מפצלים לי את הכוחות, איזה ליצנים, וסתם השמידו לנו מלא כוחות, אתם מצחיקים לאללה. מי נגע לך בכוחות בכלל? לא, הנה, אחי... שתהיו לי בריאים, הנה, עכשיו הוא בא עם מעופפים. בסדר, מושחר, חכה שיות. בסדר, הם באים עכשיו לפה, אני יודע, צריך להגן עכשיו. עכשיו אנחנו צריכים להגן על הבסיס שלך, אתה היחיד שיכול לייצר, אתה לא מבין? כן. תזיז את החיילים, תזיז את החיילים. דן. את ה-ACV שלך. Our allies' base is under attack. Our allies are being attacked. איך למצוא את הדרקים האלה? איפה הוא מתחבא? איפה הבסיס? עשו לי את הבסיס, שנייה, אני בונה חדש. בסדר. בסדר, אני יודע איפה הדרק. טוב, אין לי כסף בכלל. אני אביא לך 145, יעזור לך? כן, בטח, אני אבנה ער אחד, הגנה. ורועי, תן לו כסף אם יש לך. או, תודה. או, אני אעשה פה הגנה אווירית. וחיילים, כמובן. הנה הוא פה הדרק. כמו שחשבתי, הנה הדרק. בבקשה. פה. זה צריך להשמיד וניצחנו. Not enough minerals. לא יש עוד איזה מקום שהוא בנה, פשוט מאוד צריך למצוא אותו. נראה זאת. צריך פשוט מאוד בשיטת הנבירה, אין מה לעשות. אוקיי, הנה, יפה, אין לו בניינים. הוא תכף יהיה בן ריבילד, וצריך להרוס לו את המבנה האחרון שיש לו איפה שלא יודע. אתם רואים את המבנה שלו כאילו? אני לא רואה. בוא נראה לאט לאט. טוב, נחפש. אין מה לעשות, צריך לחפש, יש לו מבנה אחד אחרון, בבקשה, הנה פה. לא, יש עוד, יש עוד, יש עוד, הוא פשוט... אוי. פשוט מאוד צריך להתחיל לחפש, הוא עקשן, כמו שאתם מבינים, הוא... כמו שאתם רואים, הבחור נלחם על בשתי שאריות כוחותיו האחרונות. הנה פה, בבקשה, הנה. הופה, הופה, הנה, יש לנו פה מלחמה, בואו לפה. איפה? כל הכוחות פה, פה, פה. תמיד תקצרו לי את כל כאן. חכה, חכה, חכה. חכה. רגע, תביא עוד מדבקים, מדבקים אם יש. אין כלום, אין לי כסף למדבק ולכלום.
תביא את כל הלקוחות, לא משנה, אנחנו נספיק לנו לקוחות בשביל לחסל את הדרק הזה, אני מאמין. תבין, אני עם 3 SCV עובדים. אהה. אין לך, הבנתי אותך, בסדר. אין לי כסף. בסדר, תעשה כסף. אני עושה כסף, הדבר הבא שאני עושה מדיווק. בסדר, נחכה פה. אתה יכול לתקוף, בחייך. בסדר, בסדר, יאללה, במה שיהיה יהיה. כן, מה יש לך. איפה היחידות שלך? הם בפנים פה. מה שטנק אחד עושה. זהו. וזה תם הסיפור שלו. יפה. בוא נראה זה ליגה שם אותנו. כסף בטח. כן, כמו שחשבתי. סילבר. כן. לא חזק במיוחד. לא חזק, מה אתה רוצה? מקום 12 בסילבר ליג? עוד 3 ניצחונות. זה התחלה יפה. כן, בדיוק, התחלה יפה. התחלה על סף ה... על סף הזה, כן, צ'יק צ'ק עולים. אנחנו לא, זה רק נפתחה, נפתחה דיוויז'ן, מקום ראשון עם 34. שים לב